טוב, אנחנו פה ב-20 דקות מדויקות של שחרור של הטראומה מהגוף. אני רוצה להגיד שאנחנו עובדות רק עם הגוף, לא מציפות טראומות, לא נזכרות בטראומות, אפילו לא, רגע, תדמייני שאת שומעת אזעקה, אפילו את זה לא. אנחנו לא מעלות שום דמיון של טראומה אפילו. לא עוסקים בזה. לא, זה לא מקצועי לעשות את זה בקבוצה. אנחנו רק עובדות דרך הגוף. אני מזכירה שככה אני פועלת מתוך הספר של הפסיכיאטר דוקטור ונדר קולק, שהוא כותב שם שבעצם כל טראומה נרשמת בגוף, גם בנפש וגם בנשמה, אנחנו עובדות עם הגוף, והדרך לריפוי עוברת הרבה דרך הגוף. ואנחנו נלכות דרך שם. אנחנו נתחיל מאיזון קצר ונתחיל לכתוב ככה את הדברים המשמעותיים בגוף. התחלנו במוצאי שבת כבר לכתוב דברים. מי שיש לה את הרשימה אפשר לעבוד גם איתה, מי שלא אפשר גם לכתוב שוב עכשיו. בואו נתחיל מאיזון קצר, ניקח שלוק מהמים. שלומית, את יכולה לחזור על השם של הספר? כן, אני אכתוב את זה רגע פה. אני אכתוב את זה בצ'אט לכל מי שזה עניין אותה. נרשם בגוף, כתב אותו פסיכיאטר בשם דוקטור בסל ון דר קולק. כתבתי את זה. רגע, זה כתוב פה, בסל, כתוב את זה פה. בסדר? זה כתוב בצ'אט, אפשר להוציא. רגע, קולק. אוקיי? אז אנחנו מתחילות, נעלה כרגע את רמות האנרגיה, נשפשף את הידיים, תופף על קווי הקראטה, יד אחת נניח על הטבור, יד שנייה תשפשף מעל ומתחת לשפתיים, ונחליף את כפות הידיים, נפתח את כל הקיפולים של האוזניים מלמעלה עד למטה ונשפשף מאחורי האוזן. מצוין, בוא נבדוק שככה אנחנו כולנו פה מאוזנות, כל מי שפה, יופי, מעולה. אז אנחנו נתחיל מלכתוב, ניתן לזה בדיוק דקה, לכתוב ככה דברים שנמצאים בגוף. אני מזכירה גם דברים שמרגישים אותם עכשיו, כמו נגיד כאב גרון, כאב אוזניים, דברים כאלה שהם ככה כואב לי עכשיו ברגע זה בבטן, כואבת לי הבטן, כואב לי זה, אבל גם דברים כרוניים, בסדר, אם מישהי סובלת מגרנות כרוניות, זה ממש המקום לכתוב את זה, לחץ דם גבוה, בעיות בעיכול, בעיות בשתן, דלקות למיניהם בגוף, בעיות בעור, גם מאוד מאוד יכול להיות קשור. אין לנו שום התחייבות שכל דבר, שכל כאב שאנחנו כותבים אותו קשור דווקא בהכרח לטראומה שנרשמה בגוף, אבל אולי כן, ואולי זה השלכה של טראומה, אולי זה כתוצאה מהטראומה. אנחנו כותבות, נותנות מקום ונותנות ליקום הגדול יותר ככה לשחרר. אני כבר עשיתי את הרשימה, ואני חייבת להגיד שהדברים אצלי ירדו, המתח שלהם ירד ממוצאי שבת, וזה משמח אותי ככה לראות אפילו במספר אחד, אבל זה משמעותי, במקום 10 אז זה 9. אז אני מקווה שגם אצלכם, ואני חושבת שדווקא הדבר הזה שזה רגע חוזר על עצמו ולא עד מוצאי שבת הבא, אלא כבר תוך כדי זה משמעותי. טוב, אז כתבתם גם כאבים כרוניים, מקומיים, רגעיים של רגע זה, מספרים שלהם, כמה זה מטריד אתכם בין 0 ל-10, 10 זה הכי הרבה. ואנחנו רוצות להתחיל לעבוד, ואני רוצה להגיד שאני מחלקת את השחרור ואת העבודה לשלוש חלקים, שלושה חלקים. חלק אחד יעסוק בטראומות, שחרור של טראומות שנרשמו בגוף שלנו בחיים שלנו היום, שקשורים לדברים שכתבנו. החלק השני יעסוק בשחרור של טראומות בין דוריות, שקיבלנו אותם בירושה, ויש להם כוח מאוד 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 חזק, יותר ממה שאנחנו חושבים, יש להם המון המון כוח עלינו. הוא יושב לנו בתת מודע ויש לו השפעות מאוד מאוד ככה גבוהות, והחלק האחרון יהיה הטמעות של תדרים חיוביים שיעזרו לנו ככה לשחרר את הטראומה מהגוף לגמרי. אז אנחנו נתחיל, בסדר? אני מתחילה עם שיתוף מסך, אני עובדת, רגע לא אמרתי את זה לפני כן, יש לנו רק 20 דקות, אז אני עובדת עם האפליקציה של מאסטר טאפינג, במקום לחפש איבר ותמר עם הביוטנסור, אני עובדת עם, זה כמו שליפת קלפים, אני לוחצת על הכפתור, מה שיוצא הוא הכי מדויק, ושאלו אותי גם פעם קודמת ככה, זה הכל עניין של כוונה, למה אני מתכוונת. זה עובד? זה עובד? עובד, עובד מדהים כל פעם מחדש. אני עובדת עם זה קבוע בקליניקה שלי, רק עם זה. ואיפה את מוצאת את זה? איפה מוצאים את זה? מישהו לומד עם איריס ועושה מנוי, יש לו את זה. חכי, תגיעי לזה. אני פשוט ראיתי את זה באיזשהו מקום, לא יודעת איפה. לא, לא. אז אם את רוצה, אני אסביר לך אחר כך.
אנחנו ממוקדים. חגית שואלת אז אתה צריך לבחור, את יכולה לבחור משהו אחד, את יכולה... יחס בשיר. רגע, לא שומעת אותך טוב? רק אני לא שומעת טוב? כן, שומעים. שלומית, אני מציעה שתסגרי לכולם את המיקרופונים שתוכלי ברצף. כן, אני רק, יש פה איזו שאלה שעלתה בצ'אט, אני לא עונה, כל אחד, אני לא מציעה לבחור דווקא משהו אחד מכאבים, אלא להניח רגע את כל הרשימה, בואו ניתן ליקום לשחרר את הכול. אז יאללה, אני מתחילה לעבוד. אני אעשה לכם שיתוף מסך. אוקיי, אז אנחנו פה. אני בוחרת, אנחנו תזכירו, הנושא הראשון שלנו זה טראומות שקרו לנו בחיים שלנו, והן משפיעות עלינו פה היום, בסדר? הן משפיעות וקשורות אלינו, משפיעות על דברים שכתבנו. רגע אחד, אוקיי. אז האיבר הראשון, הורמון קולציסטוטוקין, הורמון שקשור לכיס המרה, למערכת העיכול, זה קשור לקושי לעכל או לשחרר רגשות מהגוף. תדר מחשבה או רגש, בוא נבדוק תדר מחשבה. יש לנו איזה מחשבה שצריך לשחרר שם. אני חייב לנצח. האם זה כמו שזה או ההפך? אני חייב לנצח? לא. ההפך, אני לא חייב לנצח. אז אני משאירה פה את זה שנוכל לראות מה אנחנו מתופפות. מתופפים בסוף הגבות פה. תגידו אותי ביחד. ההפך מאני חייב לנצח. בהורמון קולציסטוקינין. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. בואו ניקח שלוק. אני ממשיכה. בואו נראה אם יש מחשבה נוספת בהורמון הזה. לא. אם יש עוד דבר לשחרר בטראומות שקרו בחיים שלנו, שמשפיעות באופן קשור לכאבים שכתבנו על הגוף, כן. אז בואו נראה איזה עוד דבר. שרירי הפנים, תדר מחשבה או רגש, תדר לא, מחשבה לא, אז אנחנו ברגש. בריא, בריא או לא בריא? שנייה, בריא, אנחנו בלא בריא, בסדר? מתחת לעיניים, פה, לא בריא, בשרירי הפנים, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. בוא ניקח עוד שלוק. בוא נבדוק, האם יש רגש נוסף בשרירי הפנים? עוד דבר בחלק הראשון שלנו על טראומות מהחיים שלנו, אם יש עוד דבר? כן. פה. בואו נראה מה נשחרר מהפה. תדר מחשבה או רגש, תדר לא מחשבה. אני בתפקוד גבוה או בדיוק ההפך? בואו נבדוק, אני בתפקוד גבוה. לא, זה בדיוק ההפך. שתי אצבעות בשקע הסנטר. ההפך מאני בתפקוד גבוה בפה. אני וגופי למה את בחוסן. לא אומרת אני לא בתפקוד גבוה, יותר קל. אפשר. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. אני לא נכנסת כרגע לאיך נכון להגיד או מה נכון להגיד, זה מה שעלה לי, זה בסדר להגיד גם אחרת. אוקיי, בוא נבדוק אם יש לנו עוד מחשבה נוספת לשחרר בפה. לא, עוד דבר בחלק הראשון של הטראומות מהחיים שלנו. כן, יש עוד דבר. פטמות. מדהים, תדר מחשבה או רגש, תדר לא מחשבה. אני איש של פרטים, כמו שזה או ההפך, כמו שזה. הרבה פעמים הפרטים הקטנים הם נותנים לנו כמו להרגיש שאנחנו בשליטה, אוקיי? להיאחז במשהו, להיאחז בדבר הזה, להיאחז בחיים האלה. זה מאוד מתקשר אצל הפטמות, להיאחז במשהו שככה תופס אותנו, מחיה אותנו. כאילו אנחנו מאוד מאוד תלויים בפרטים האלה, כי רק בהם אני אוכל להרגיש משהו כזה. בוא נטפטף מתחת הכתפיים. אני איש של פרטים בפטמות. אני וגופי, בחוסן טבעי. ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. בוא ניקח עוד שלוק. אוקיי, בוא נראה אם יש מחשבה נוספת בפטמות. לא. עוד דבר שצריך לשחרר בחלק הראשון, שככה, של טראומות שקשורות לכאבים שרשמנו פה. לא. סיימנו את החלק של הטראומות מהחיים שלנו. אני עוברת לטראומות בין דוריות שקיבלנו אותם בירושה, והם כולם יושבות לנו בתת מודע, בסדר? כי הם לא חווינו אותם בחיים שלנו. אז בואו נראה מה נשחרר משם. איבר הראשון, בלוטות חלב בפנים. ככה הן קשורות לנו לאור,
אוקיי? תדר מחשבה או רגש, תדר לא, מחשבה. אני אוהב את הגוף שלי או בדיוק ההפך. אני אוהב את הגוף שלי, אז לא, בדיוק ההפך מזה. ואנחנו מעל החזה, פה. ההפך מאני אוהבת את הגוף שלי, בבלוטות החלב בפנים. אני וגופי, בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. בוא ניקח שלוק. אוקיי, בוא נראה אם יש לנו מחשבה נוספת בבלוטות החלב, לא. עוד איבר בחלק הזה של טראומות בין דוריות, כן. עוד פעם אנחנו באור, בשכבת הדרמיס שבכל הגוף, זה השכבה האמצעית, בוא נראה מה נשחררים שם, תדר מחשבה או רגש, תדר לא, מחשבה. אני חרוץ ונמרץ, או בדיוק ההפך מזה, אני חרוץ ונמרץ, לא, אני לא חרוץ ונמרץ, שוב מעל החזה, פה, אני לא חרוץ ונמרץ, בדרמיס, אני בגופי, בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. אני אקח שלוק. אוקיי, מחשבה נוספת בדרמיס? לא. זאת העמקה, לא העמקה, סליחה. עוד איבר בחלק של טראומות בין דוריות? כן, עוד איבר פה. שסתום הריאות של הלב. תדר מחשבה או רגש, תדר לא, מחשבה. אני לא מסוגלת להודות בשגיאות שלי. כמו שזה או ההפך, כמו שזה. רגע, שפה מרגיש לי לא מאוזן. אז בואו נראה שנייה, קודם כל אנחנו בשסתום הריאות, כן. האם זו מחשבה? כן. האם כמו שזה או ההפך? אני לא מסוגלת להודות בשגיאות שלי או ההפך. אני לא מסוגלת להודות בשגיאות שלי, בדיוק כמו שזה. מתחת לכתפיים. אני לא מסוגלת להודות בשגיאות שלי, בשסתום הריאות. אני בגופי, בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. בוא ניקח שנייה. בוא נראה אם יש מחשבה נוספת בשסתום הריאות, לא. אם עוד יש עוד איבר בטראומות שנמצאות בעברה הבין-דורית, כן. קשתית עין בפנים, תדר מחשבה או רגש, תדר לא, מחשבה. אני חי בשלום עם עצמי, או בדיוק ההפך. כמו שזה או ההפך, כמו שזה. אוקיי? מתחת לעיניים. אני חי בשלום עם עצמי, בקשתית. אני בגופי, בחוסן טבעי. ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. בוא ניקח עוד שלוק. אוקיי, בוא נראה אם יש לנו מחשבה נוספת בקשתית, לא. עוד איבר בטראומות בין דוריות, כן. חוליה או עצב L14, בוא נראה אם זה חוליה או עצב, חוליה לא, אז עצב. L4, סליחה. תדר מחשבה או רגש, תדר לא, מחשבה. אלוהים נמצא בפרטים הקטנים. כמו שזה או ההפך, כמו שזה. מעניין? בוא נתופף את זה מתחת לעצמות הבריח. אלוהים נמצא בפרטים הקטנים, בעצב L4. אני בגופי, בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. בוא ניקח עוד שלי. אוקיי, מחשבה נוספת בעצב הזה? לא. עוד איבר, בוא נבדוק אם יש עוד איבר בחלק של טראומות בין דוריות. רגע, אם יש עוד איבר פה? לא. אנחנו עוברות לחלק של הטמעת תדרים חיוביים בקשר לטראומות האלה, לכל הטראומות בהקשר לדברים ספציפית שרשומים לנו בגוף. אם כתבנו ואם לא כתבנו אותם, בא לי להגיד גם דברים שלא כתבנו אבל רשומים שיהיו, ניקח אותם בחשבון. אז הורמון האהבה, אוקסיטוצין, איזה כיף. בוא נראה את תדר חיובי נטמיע שם. תדר 27. סטנדרטים גבוהים יכולות להתגמש, סובלנות כלפי המגבלות, הרמוניה פנימית, ומקסימום תוצאות בקלות ובהנאה. אהבתי את הסוף. מקסימום תוצאות בקלות ובהנאה. סוף הגבות, פה. תדר 27, חיובי. סטנדרטים גבוהים יכולות להתגמש, סובלנות
כלפי המגבלות של עצמי ושל האחרים. הרמוניה פנימית, מקסימום תוצאות בקלות ובהנאה, בהורמון אוקסיטוצין, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. בוא ניקח שלוק. אוקיי, בוא נראה אם יש תדר נוסף להטמיע, תדר חיובי נוסף להטמיע בהורמון אוקסיטוצין? לא. אני בדקת אם יש עוד דבר להטמיע בו תדר חיובי? כן. שלומית, רק אם תוכלי להגדיל את המסך שנוכל לקרוא לבד. זה היה קטן מדי עכשיו? תודה. בסדר, אין בעיה, אני אגדיל באחד הבא, בסדר? איבר נוסף, בלוטות חלב בשדיים. תדר חיובי, בוא נראה איזה תדר להטמיע שם. תדר 25, רגע אני אגדיל עוד קצת את המסך. רגע, הופה, זה היה כבר יותר מדי, ככה. תדר 25, בוא נתופף את זה מעל החזה. תדר 25 חיובי, אכפתיות, אהדה, מתן עזרה יעילה, לסמוך על החיים ועל אנשים, בבלוטות החלב של השדיים. אני וגופי, בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. ניקח שלוק. אני בודקת אם יש תדר חיובי נוסף להטמיע בלוטות החלב? לא. אם יש עוד איבר שצריך להטמיע בו תדר חיובי, הטראומות האלה שנרשמו לנו בגוף, כן. גם פה הורמון האסטרוגן, תדר חיובי, מה אני בודקת מה זה? תדר חיובי. תדר 29. השלילי שלו זה הטראומה, פגשנו אותו גם במוצאי שבת, ואנחנו נתופף אותו, את החיובי שבו, כדי באמת להפוך את הטראומה לזיכרון עבר ולא זיכרון פעיל, ולהתאושש מזה, להצליח להתאושש ושזה לא יירשם לנו בגוף. אז אנחנו בסוף הגבות. תדר 29, חיובי, התמודדות והתאוששות ממשברים, פתיחות, רגישות, שמחת חיים וגישה חיובית, בהורמון האסטרוגן. אני וגופי, בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. בוא ניקח שלוק. בוא נראה אם יש לנו תדר נוסף להטמיע באסטרוגן? לא. עוד דבר שצריך להטמיע בו תדר חיובי? לא. איזה כיף. בוא נשפשף רגע את כפות הידיים, נתופף על קווי הקראטה, וככה תסתכלו רגע, ברשימה שלכם. לא, אני פשוט רואה פה איזו הודעה למה את לא עונה, את לא אומרת, אני לא חייבת לנצח. ככה אני אומרת, האמת שהרבה זמן הייתי במפגשים של אירית, אז אני אומרת את המשפטים עוד ככה שאני הייתי אומרת איתה אז, אבל כל אחת יכולה להגיד איזה משפט ריפוי שהיא רוצה, אפשר להוסיף מה שרוצים, זה לא חוקים קבועים. אבל תעברו רגע על הדברים שכתבתם, תעברו רגע אם כתבתם דברים פיזיים של עכשיו, אז מה קורה אצלכם בגוף, איך זה מרגיש, אם יש משהו שהשתנה, אפילו רק בתודעה. אני רוצה להגיד שתוך כדי שתופפנו, אז עלו להיות כאבים ששכחתי מהם. והרבה פעמים כשאני רואה דבר כזה, זה אומר שמשהו ירד, ואז יכול לעלות לתודעה משהו אחר. כי לא חשבתי עליו לפני כן. הוא לא היה יכול לעלות לתודעה שלי מספיק, היה משהו לפניו שחסם אותו. אז לא יודעת מה השתחרר, אבל משהו השתחרר כי יכולתי לעלות למודעות שלי פתאום עוד כאב שהוא מפריע לי בחיים. אז עליזה כותבת שיש לה הקלה בכאב ראש, איזה כיף. תודה. יותר איזון, זה ממש חשוב יותר איזון. ולשאלה לגבי עוד מפגשים, גב תחתון, אני בגב תחתון. גב תחתון מה איתו? יותר קל, יותר קל לי. יופי, יופי, איזה אין כיף, לי כאב, איזה כיף, תודה יפה, כן. תודה. שלומית, אני אשמח לשתף. במוצאי שבת הרגלתי איתך, מהמם, וביום ראשון קיבלתי עיסוי. מהמם, ובפעם הראשונה, ברגע שנגעו לי בכאב שהיה שם כבר איזה כמה חודשים טובים, הגוף הגיב בצורה מאוד מוזרה. אף פעם לא ראיתי שגוף מגיב ככה, והרגשתי שדברים פשוט משתחררים דרך הגוף, וואו, ואני ממש משייכת את זה
להעלאה של זה, כאילו מדרגה אחת לאן שהוא. כן, זה לא היה במודע, זה לא שאני יודעת לפתור או להגיד לך מה זה היה, אבל אני יודעת שיש לי הקלה. כן, אז שזה אני, כאילו משהו בגוף, אפשר לזה עכשיו לצאת. אפשר לזה, כן, משהו בתרגול אפשר למשהו בגוף לצאת. מדהים. ממש מדהים, וממש תודה. תודה. תודה גם על המהירות בהחלטה וביישום וצ'יק צ'אק, והנה אנחנו כבר מתחילות פעמיים בשבוע, כל הכבוד, כן, ממש האמת תודה. שאיריס מהממת, היא ככה, כל מוצאי שבת דיברתי איתה, היא אמרה לי, מה, בטח, ברור, וזה. אז באמת, כמו שכתבתי, אז אני אגיד שוב, אנחנו נתרגל שוב ביום חמישי, ויש מפגשים קבועים כבר בשלישי וברביעי, גם בראשון, אז התרגול שלנו יהיה בשני וחמישי. אם איריס לא תחזור עד מוצאי שבת הבאה, אז בעזרת השם גם מוצאי שבת אני אעשה, אני מקווה שהיא תחזור בשבילה. אמן. אבל בחמישי בעזרת השם גם נהיה פה, גם ככה ממוקד. אני מציעה שמי שככה יש לו רשימה של הכאבים כבר, לא לזרוק אותם. אני את שלי זרקתי ממוצאי שבת, הייתי צריכה לזרוק אותם מאיזושהי סיבה, אבל לרשום, לא, להשאיר את הרשימה עם המספרים, כדי שנוכל להמשיך ולתרגל את זה. שלומית, לי יש מחברת, ואני רושמת כל מפגש. וואי וואי, אני שמחה שחזרת, איזה כיף. איזה חמודה. רציתי לשאול אותך בקשר לשיטה הזאת, המהירה, כן, של האמפטי מהירות הזה. כן, למה, כאילו, איך זה רק למי שרוכש, כן, או זה מה? בתשלום, זה בתשלום. נכון. ואיך את מרגישה עם זה? כאילו, זה באמת מעביר אנרגיה בצורה כזאת? חד משמעית. אני אומרת לך, אני עובדת עם זה יום יום, יום יום עם אנשים, יום יום. זה מדויק וזה שוב תלוי בכמה אני מכוונת ומדויקת בכוונה שלי. אני רואה את זה כשאין כוונה ושאי אפשר או שיש התנגדות, כשיש התנגדות לטיפול, לא יצאו דברים מדויקים. אבל כשיש כוונה ודיוק ואיזון ויכולת לעבוד באמת על הדברים, כלומר הדברים יכולים להשתחרר באמת, יוצאים הדברים הכי מדויקים בעולם. ורואים את זה גם בשינויים הפיזיים. זה נכון, זה נכון. כן, אני ראיתי את זה פה, שזה בעצם עבד על כל הדברים שאני דיברתי עליהם, כתבתי עליהם. זה, זאת אומרת, יצאו לך בדיוק על הדברים האלה. נכון, ואני קצת רוצה להגיד לך משתחרר שזה מכל דבר. לאו דווקא אומר שאם כתבתי את הרגליים, דווקא חייב לצאת רגליים. לא, זה משהו הרבה יותר גדול מזה. אני מחזיקה את זה שזה שמופיע לי כאב בגוף באיבר מסוים, זה לא אומר שהאיבר שיצא לי לתופף, הוא דווקא האיבר הכואב. זה משהו הרבה יותר גדול במערכתי, משהו הרבה יותר גדול מזה. ועדיין אני יודעת שזה הכי מדויק לשחרר את הכאבים שלי ולשחרר את הכאבים של כולנו פה. ואני רוצה גם להגיד שאנחנו מחזיקים טראומות גם קולקטיביות, כעם, כבני אנוש, ואנחנו גם עושים פה עבודה מאוד מאוד קולקטיבית עבור הטראומות האלה. עבור כל ויש לי, הטראומות של החוסר שגרה האלה, של הניתוקים במה שאנחנו בחיים שלנו. זה לא קל, זה טראומות מאוד קשות, כעם גם, כבני אנוש בכלל, אני רוצה להגיד. יש לי עוד שאלה. כן. אני די חדשה, אני עכשיו בקורס, ואני שואלת, האם למשל, אם אני רוצה משהו לגבי שיער, לגבי נשירה, האם אני צריכה לקחת את העניין הזה של הראש, ראש, כאילו באזור הזה דווקא לכוון, לא, או שזה לא משנה איפה שזה יוצא? זה לא משנה. לא משנה. ולא לכוון לזה. לא, איריס מלמדת את זה בקורס, לוקחים את הנושא, ומהנושא כל מה שיוצא משחררים. כן. רציתי לכוון לכיוון, אבל לא, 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 לגמרי, ממש לא. לא, זה לא עובד ככה. כן. לא. בסדר? בסדר, תודה רבה. בשמחה. היה כיף, אני רוצה, וזה נותן לנו שלומית, רגיעה, אנחנו הולכים לישון בכיף. ברור. תודה, תודה, היית נהדרת. בשמחה. אגב, לישון, תודה. אני רוצה להגיד שנייה, תכף גם זהבה רצתה להגיד מה שאני רוצה להגיד, שאני ישנתי במוצאי שבת הרבה יותר טוב. אני לא יודעת, אתם נכון, גם הרגשתם, אני. אני קמתי בבוקר, אמרתי, וואו, הרבה זמן, לא נכון, ישנתי ככה מתחילת המלחמה, וזה היה עבורי משמעותי מאוד. שלומית, נכון מאוד. כן, ובמוצא, גם אסתי רצתה וגם זהבה רצתה, לא כן, יודעת. כן.
אמרתי לך, ברוכה השבה, אני כל כך שמחה שאת חוזרת. נתקתי, ולא ידעתי אם זה ממני או ממך. אמרתי, טוב, אין מה לעשות, נחכה ליום שני. אז תודה לערב, ותודה שאת חוזרת. את ממש ממש... בשמחה, אתם חמודות, אתם החזרתם אותי לגמרי, אני רק עכשיו, בתקופת המלחמה, זה רק חירום. אין לי זמן, אין לי זמן באמת. אולי תרצי להישאר. אני מאוד מאוד רוצה, אני פשוט נורא נורא עמוסה, אבל אני אוהבת את זה, זה... כמה שתרצי, אנחנו גם אוהבות אותך, אני בכל אופן, את עושה את הדברים בצורה נפלאה. עבודה, תודה, כולנו, כולנו. כן. כולנו. תודה, ברוך השם. תודה רבה. שלומית, כן, זהבה. רציתי לשאול, לא, אני פשוט לא הייתי ורציתי להבין מה זה השיטה המהירה, על מה דיברתם, לא הבנתי. לא שיטה מהירה, אבל היית במפגשים, את בדרך כלל במפגשים של מאסטר טאפינג? מפגשים פחות.